שוב שלום לכולם. שמי אורי נדיר, ואני כאן כדי להציג בפניכם את ה-DVD השני מתוך הסדרה לומדים ונהנים. בהמשך אציג בפניכם מגוון רחב של מקצבים המסתרים על פני קשת של סגנונות, כגון רוק אנד רול, פאנק, ריתם אנד בלוז, ג'אז, סווינג, מוזיקה לטינית, מוזיקה אתנית ומוזיקת סלסה. ניתן לשמוע בגרסאות ללא התופים, כך שכל אחד יוכל לתת גוון אישי משלו לקטעים.